באתר מדרג מדורגים מורי נהיגה ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. היי, אני אורן ואני מורה נהיגה, והיום באתי לשתף אתכם בטיפים לקראת טסט. קודם כל, בשביל לגשת לטסט חיצוני, אנחנו צריכים לבצע מינימום של 28 שיעורים. אבל אני יכול להגיד לכם שהיום הממוצע עומד על 40 שיעורים. כמובן שיש כאלה יותר, יש כאלה פחות, הכל בהתאם לרמה וליכולת של אותו תלמיד. מהרגע שאנחנו מוכנים לטסט, שקיבלנו את האישור של המורה נהיגה ואפשר בעצם לגשת לטסט פנימי, אנחנו ניגשים לטסט פנימי שבו אנחנו בעצם נבחנים אצל מנהל מקצועי שנשלח על ידי הבית ספר, בשביל לוודא שאנחנו אכן מוכנים לטסט חיצוני. אחרי שקיבלנו את האישור ואת ההסכמה של המנהל המקצועי, אנחנו משלמים את האגרה, שאז המורה נהיגה שלנו יכול להזמין לנו את הטסט וללכת לטסט חיצוני. חשוב מאוד להבין שאי אפשר להזמין את הטסט החיצוני מראש. זאת אומרת, אי אפשר להיות בשיעור 15 או בשיעור 20 ולבקש מהמורה כבר להזמין לנו את הטסט החיצוני. יש שלבים מאוד מסודרים, 28 שיעורים מינימום, החלטה של המורה, טסט פנימי, אישור טסט פנימי ואז טסט חיצוני. איך כדאי בעצם להיערך לטסט? ביום שלפני הטסט מאוד מומלץ לקחת שיעור עם המורה הנהיגה, שבו אנחנו בעצם עוברים על כל הדגשים ועל כל הטיפים האחרונים לקראת הטסט. חשוב מאוד לישון טוב בלילה, בבוקר של הטסט לקום מוקדם, להתקלח, לאכול ארוחת בוקר טובה, וגם באותו היום לבצע שיעור או אפילו חצי שיעור 20 דקות בשביל להתחמם לקראת הטסט החיצוני. ברגע שהגיע הטסט, הבוחן נכנס לרכב ואיתו נכנסים שני תלמידים. לצערנו הרב, אי אפשר לקבוע מי יהיה ראשון ומי יהיה שני, הכל מופיע בטאבלט של הטסטר והוא אומר מי יהיה זה שיתחיל את המבחן הראשון. הנבחן הראשון יוצא לטסט, מבצע נהיגה במשך 20-30 דקות, עוצר בנקודה שהטסט מבקש ממנו, עובר למושב האחורי, והתלמיד שישב במושב האחורי עובר קדימה ומבצע נסיעה חזרה למתחם הטסטים שגם אורכת 20-30 דקות. אז אם נבחרתם להיות שניים בטסט, תנצלו את זה לטובה. זאת אומרת, אל תתנתקו ממה שקורה בתוך הרכב ב-20-30 דקות האלה. זאת אומרת, תקשיבו להנחיות שלו, תראו לאן הוא נוסע, מה התלמיד עושה, מה הוא עושה טוב, מה הוא עושה פחות טוב, ובעצם תיישמו את זה ברגע שיגיע המבחן שלכם. בסוף הטסט, התלמיד חושב לעצמו האם עברתי או האם נכשלתי, ונמצא בתהיות עם עצמו. אז יש לנו קווים אדומים שאם זה קרה לאחד מהתלמידים במהלך הטסט, כנראה שלא נצליח לעבור את הטסט. הראשון זה נגיעה בהגה. זאת אומרת, אם ביצענו החלפת נתיב לא כמו שצריך, או אם התקרבנו לרכב חונה, והטסטר נאלץ לעזור לנו עם ההגה, אז אין לנו הרבה סיכויים לעבור את הטסט. השני זה בלימה, ברגע שהבוחן בולם אותי, בין אם זה שלא עצרתי בתמרור עצור, בין אם זה שלא נתתי זכות דימה להולך רגל. זאת אומרת, אלה קווים אדומים שאם קרה לכם במהלך הטסט, הסיכוי לעבור אותו הוא מאוד מאוד קלוש ואפילו כמעט בלתי אפשרי. יחד עם זאת, יכול מאוד להיות מצב שבו עשיתי טעויות קטנות במהלך הטסט, אבל הבוחן והמערכת התחשבו בי וכן יעבירו אותי טסט. למשל, אם אני במהלך הטסט לא חזרתי פעם אחת לנתיב הימני, אוקיי? זה משהו שהוא לא בסדר, אבל לא כזה קריטי אם שאר הדברים והכל היה בסדר. אם בפנייה שמאלה ביצעתי פנייה לימין במקום לשמאל בכביש חד סטרי, זה גם לא בסדר כי אני יותר זמן בצומת, אבל זה לא משהו קריטי כמו שאם אני אפנה שמאלה לנתיב השמאלי בכביש דו סטרי, ששם בעצם יש תנועה נגדית ואני יכול להגיע למצב שהוא תאונה חזיתית. יש כמובן עוד דברים שהם לא כאלה קריטיים במהלך הטסט, אם הטסטר ביקש מאיתנו להפסיק את האיתות כי מרוב התרגשות או מרוב לחץ שכחנו להפסיק אותו, זה בהחלט לא נורא. בנושא של חנייה, אם סיימתי את החנייה רחוק מהמדרכה או נגעתי במדרכה במהלך החנייה, זה גם לא משהו קריטי, כי אני יכול לבקש מהבוחן לתקן את החנייה שלי. מה שחשוב בחנייה זה קצב הנסיעה ולהסתכל לאחור במראות בזמן הנסיעה לאחור. באתר מדרג מדורגים מורי נהיגה ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.